wake up. Today's gonna be a good day. אומייגאד, אימאלה. אני הולכת עכשיו להפתיע צופה שלי ואת כל החברות שלה במסיבת יום הולדת. היי! מה קורה? היי! מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! את ידעת? חשדת? לא, מאיפה אני? איזה יפה קישטו כאן. יאללה, שנתחיל! Three days later. בוקר טוב, מתחיל עם משלוח טוב שחיכיתי לו. אז עשיתי לכם סקירה על האיפור של נועה קירל ושל אנה זק. אני אשים לכם את הוולוגים בתיבת מידע למטה. ועכשיו אני הולכת לעשות סקירה על האיפור של קיילי ג'נר. כל כך הרבה מכם ביקשתם שאני אעשה סקירה למוצרים שלה, אז סוף סוף זה קורה. ותגיבו לי בתגובות של איזה עוד חברות איפור הייתם רוצים שאני אעשה לכם סקירה של האיפור שלהן. אז פניתי ליחסי ציבור של סופר פארם, כי למי שלא יודע, זה עכשיו המוצרים שלה נמכרים בסופר פארם. סופר מגניב שיביאו את זה לארץ. כן קיבלתי את המוצרים לסקירה, אבל כמו תמיד הסקירה הולכת להיות הכי אמיתית שיש. אני הולכת להגיד לכם את דעתי הכנה. אז המארז יח"צ הגיע בקופסה מאוד יפה שרשום עליה קיילי ג'נר. בתכלס הצבע הוורוד בייבי הזה הוא בעצם הצבע של המותג שלה, זה גם הלוגו של האיפור שלה אם אני לא טועה. האמת שיש כאן מלא מוצרים, אמא ולה. בוא נתחיל. אני רואה שיש כאן לא רק איפור אלא גם טיפוח שלה, קיילי סקין. האמת שלא ניסיתי שום מוצר שלה, פעם ראשונה שלי. זה בעצם קצף ניקוי לפנים. אומייגאד, תראו איזה יפה זה, סבון פנים פשוט. עכשיו כבר יש עליי קרמים ועניינים, אז חבל להוריד את זה סתם. אני רואה שזה עולה 80 שקלים. אני מסתכלת על המחירים ואני רואה שהם יחסית יקרים. אם אני זוכרת נכון, בחול זה יותר זול. יש לנו כאן קרם לחוט, אני מאוהבת באריזה הזאת, זה טבעוני, גם גלוטן פרי, לא נוסע על בעלי חיים. וואו, מדהים. אז זה מגיע בפאמפ כזה, הממתק הבא שלנו. שוב אני מתלהבת מהאריזה, ברונזר באבקת חוסה. פחות או יותר הטווח מחירים נע בין 65 שקלים ל-115 שקלים. ככה זה נראה. אופלה, איזה יפה הדף השקוף הזה. זה מגיע עם מראה קטנה, מספר 300, וקוראים לזה טוסטי. אני אוהבת לעשות סוואצ'ים. וואו, זה חמתי כזה, לא מתפורר. וואו, פיגמנטי גרל, גם זה מתשטש בקלות. ויש לנו כאן ליטרלי אותו דבר, רק פשוט סומק. אופלך, אני לא כל כך אפה על הצבע הזה, הוא נראה טיפה צבע אפרסקי קרמי כזה. בוא נעשה סוואץ', טן טדן. אוקיי, אוקיי, לא רואים אותו. תראו איך זה נעלם. זה מספר 727, ויש לו שם מה זה חמוד, קראש. הפעם זה שימר. אומייגאד, זה מהמם ברמות. רשום כאן מלא קיילי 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 קיילי. לא בא לי להרוס את זה, לא נעים לי. סוואץ', אומייגאד, איזה נדיר זה. פיגמנטי, קל לטשטוש. זה שיר הברקה כזאת. ההיילייטר במספר 20 וקוראים לו אייס מי אאוט. בין הדברים הכי אהובים עליי זה ג'ל הגבות, באמת. אני יכולה לא להתאפר בכלל ופשוט רק ג'ל הגבות. זהו. כמו תמיד אריזה יפה. מברשת קטנה שאני דווקא כן אוהבת את זה. ואני מאוד אוהבת את זה שהסיבים הם כאילו כמו של מסקרה. כמו של מברשת שיער. הג'ל עצמו שקוף והוא נראה סופר נוזלי, קצת כמו מים. זה גלוס מבריק במיוחד. זה בגוון 321 וקוראים לו סנאצ'ט.
אני ממש אוהבת את האריזה של הגלוס הזה. זה הסוואץ' של הגלוס, וואו. מאוד מבריק. יש לו נצנצים מאוד קטנים, מאוד פיגמנטי. המוצר הבא זה שפתון אוזלי בגימור מבריק. מספר 341. כן אוהבת את האריזה, אני פחות מתחברת לגוון הזה. פעם מאוד אהבתי גוונים כאלה. פשוט אני יותר אוהבת דברים שהם טבעיים. וואו, פיגמנטי בטירוף. מבריק, צבע יין אדום אפשר לומר, עיפרון עיניים שהוא במרקם ג'ל, מספר 6 בצבע בלו מט. כשהייתי ילדה ממש אהבתי לשים בקו המים שלי עיפרון בצבע כחול, ירוק, כאן הערף. זה מסוג העפרונות האלו שצריך לחדד. בואו נראה. וואו, גם פיגמנטי, גם קרמי מאוד, נמרח בקלות, וזה מט. שפתון מט, גם האריזה עצמה מט, גוון 313 ביקיני בוד. בואו נראה איך הוא נראה. זה מסוג הגוונים שאני מאוד אוהבת למרוח על השפתיים ביום יום. הוא מט, פיגמנטי, עיפרון נערה לגבות. גוון 5, קוראים לו דיפ שימר. האריזה מוש מוש. כאן היא יכולה לסובב את זה, ככה זה עד הסוף. זהב חום. וואו, אוקיי. בהחלט שימרי. והמוצר האחרון, שזה מוצר הדגל שלה, הוא בעצם הפך את החברת איפור שלה לאיפה שהיא היום. קיט שפתיים, הליפ קיט, שהאריזה המפורסמת, ולזה קוראים קיילי מאט. מספר 808, בפנים, גם עם עיפרון שפתיים, לתחום את השפתיים, וגם את הליקוויד ליפסטיק. זה מסוג הגוונים שאני אוהבת להשתמש בהם ביום יום. כזה יחסית טבעי. העיפרון שפתיים לא בצבע של הליקוויד ליפסטיק. זה קצת מוזר. כאילו העיפרון נראה בצבע חום. וגם אותו צריך לחדד. אוקיי. זה בהחלט חום. וזה מט. לא ממש הבנתי למה זה לא אותו צבע, אבל אוקיי. כנראה ש... כאילו היא מבינה בזה יותר ממני. הרגע גורלי. וואו. זה שנות אור. שני גוונים שונים לגמרי. בדרך כלל כשהם מביאים קיט, גם התוכם וגם השפתון באותו הצבע. אז אני אעשה עכשיו את הבסיס של האיפור פנים, אתם יודעים, מייקאפ, פריימר, פשוט כי אין לי כאן ממנה. אז שתי שניות אני איתכם. אוקיי. סיימתי. אז נתחיל עם הברונזר. אני טיפה חמה... וואה, יותר מדי חומר. צריך ממש בעדינות כי זה מוציא מלא. אני אחמם את הפנים. צריך לטשטש את זה. כי זה פיגמנטי. איך אני אוהבת את המילה פיגמנטי? שמתם לב? יו, וואו. טוב, זה לא נראה לי הגוון שלי, הברונזר הזה. אני לא מוצאת איזה משהו שבעייתי לי, חוץ מזה שהצבע לא מתאים, אבל זה לא קשור למוצר, זה קשור לזה שהבחירת גוון לא נכונה. בקיצור, אהבתי. נעבור לסומק. אולי קצת חיסרון שצריך להיות ממש עדינים עם החומר, כי תראו כמה זה מוציא. ולחייך, אל תפוחיה לחיים. האמת שזה משתלב לי יפה. כזה גוון טבעי. חשבתי שאני אסנה את זה. וואי, I like it. נעבור לשימר. הגיע הזמן לסנבר חברים. אוללה. וואו, גרל. הגזמתי. וואי, זה מהמם. סורי, אני לא יכולה להפסיק להסתכל על כמה שזה מסנבר. מסנברת כמו השמש. אני אוהבת טיפה על האף. אני הולכת להשתמש בעיפרון שימר הזה בתור צללית. כן, כן. וואו, אומייגאד. זה נמרח בקלות. אני מקווה שזה יהיה עמיד ולא יעשה לי פדיחות, כי אני הולכת לצאת היום בערב. לא. זה יושב על הפנים. אומייגאד, זה ליטרלי יורד לי מהאפאף. לא, זה לא טוב. אתם לא תצליחו לראות את זה. זה כאילו יורד לי מהאפאף. לא אהבתי את הדבר הזה כל כך. אבל אני חייבת להשוות גם לצד השני. לא בא לי להיראות ליצן. יואו, אפרופו פורים. תגיבו לי למה אתם מתחפשים בפורים. אני עדיין חושבת למה. אני אקח טיפה מההיילייטר. אגב, אני לא מפליצה, זה הכיסא עושה את הרעשים האלה. די! וואו, זה נשמע כאילו אני מפליצה. וואו, בתור צללית? זה נדיר. אמא, לא, אוקיי, הגזמתי טיפה. תכלס זה כאילו אני מקבעת את הצללית, כי מתחת יש צללית קרמית, מעל יש צללית
פודרה. אני הולכת למרוח עיפרון כחול מתחת לעיניים. אני לא יודעת כמה זה יתאים ללוק שלנו. יותר מדי קרמי. זה כאילו מלא חומר יוצא. אני מורחת את זה בקו המים. מרוב שיוצא מלא חומר, אז יש מלא גושים כחולים על הריסים התחתונים. צריך להיות מה זה זהירים כשמורחים את זה. I don't like it. ואני, מה זה עדינה? וואי, מהתיכון נראה לי לא ראיתי את עצמי עם עיפרון כחול בעיניים. בטח לאנשים עם עיניים כחולות זה מה זה יפה. כי זה כאילו יבליט להם את הגוון של העיניים. אין לי כאן מסקרה של קיילי, אז אני פשוט אמרח מסקרה להשלמת הלוק. ועכשיו נעבור לג'ל גבות. המברשת נוחה ונעימה כזאת על הגבות. מה שכן, אני ממש לא אוהבת. זה משאיר גושים. יוצא מזה מלא חומר. אני מנסה להוריד את הגושים השקופים האלו. טוב, נקווה לפחות שזה יחזיק לי את הגבות כמו שצריך. נשארו לי עכשיו רק מוצרי השפתיים, אז בוא נתחיל עם הגלוס. אוי גאד. אני לא חושבת שאני אוהבת אותו. הצבע לא נמרח באופן שווה על השפתיים. זה לא יושב לי יפה על השפתיים. מה שכן אהבתי, שזה לא דביק. נעבור לגלוס הזה. וואו. אני מופתעת. אני חשבתי שאני לא אוהב אותו. הוא הרבה פחות מרגישים את הגלוס, וגם הוא הרבה יותר פיגמנטי, כמו שאתם רואים. הוא נמרח באופן אחיד על כל השפתיים, לא מפספס אף מקום, גלוסי, מבריק, לא דביק, מאוד לחוטי. שני עולמות שונים כל אחד מהם. נתתי את הביג ביג לייק. בוא ננסה את הליקוויד ליפסטיק המט הזה. אומייגאד, וואו. מאוד קרמי, נמרח בקלות. זה קצת מרגיש כמו אודם, כי זה לא מתייבש, כאילו, הגוון יפה. הוא לא ממש מתקבע. לא מרגיש יבש. חיכיתי קצת, בוא נבדוק עד כמה הוא עמיד. בכלל לא. וואלה, מבאס. מסוג הדברים שירדו לכם ממש מהר. מאכזב, חייבת להודות. ועברנו לליפ קיט. אז קודם אני אתחום את השפתיים. נמרח בקלות. סופר קרמי. שאלת כמה זה עמיד. והשלב הסופי. מיי גאד, וואו. סופר ורוד על השפתיים. מתייבש מהר. אהבתי את השילוב צבעים הזה. סופר מט. אני כבר לא מרגישה את זה על השפתיים שלי, אלא אם כן אני מלקקת את זה, ואז זה דוחה. זה לא דביק, זה כאילו נראה יבש על השפתיים, אבל זה לא מייבש לי את השפתיים. מבחן העמידות. אומייגאד. אומייגאד! תראו, ממש טיפה. טיפה ו... וואו, אני בהלם ממש קצת. מבחן הנשיקה. אומייגאד. אני בהלם. אין כלום! לא סתם יש על זה הייפ מטורף בכל העולם. מה שכן, אני מרגישה שהשפתיים שלי טיפה יבשות, אז בוא נמרח מעל את הגלוס שאהבתי. קצת לחוט וצבע. עכשיו סיימנו. בוא נעשה את זה קצת יותר גלמי. אומייגאד, כמו בסרטים. איזבלה. עכשיו כמו הביוטריות אני אעשה כזה. זה המראה הסופי. וואו, כן, תני לי את זה. סתם. זה מה שיצא לנו. אני מזכירה לכם שאני לא מאפרת בשום צורה. תקשיבו, הגבות שלי ליטרלי עומדות במקום. לא נראה לי זה יזוז. זה ממש קשה כזה. נתחיל מכל המוצרים שלא אהבתי ואני לא ממליצה לכם עליהם. הג'ל השקוף לגבות, שכמו שאמרתי הוא עושה גושים שקופים. הטוש הרע הזה לא ישב יפה על האור. גם לא אהבתי את השפתון המט הזה, שבכלל כאילו לא עמיד. והגלוס הזה גם לא אהבתי, הסברתי למה. והעיפרון הזה לעיניים הכחול, גם לא אהבתי אותו, זה לא משנה מה הצבע שלו. הפורמולה עצמה, פשוט אני לא אוהבת אותה. וואלה, לא הייתי רוכשת את המוצרים האלו. עברנו למוצרים שכן אהבתי, שאלו כל הפודרות. יש לנו כאן את הברונזר. אמנם זה לא הגוון שלי, אבל הוא יושב אש על הגולש. הסומק, שפשוט התאהבתי בו. ההיילייטר, שמסנבר כמו השמש. הגלוס הזה. והליפ קיט עם התוחם והליקוויד ליפסטיק. אלו מוצרים שלגמרי הייתי רוכשת. השעה עכשיו 20:00 ואני עכשיו בדרך לפגוש את בארו, שאנחנו הולכות לסטנדאפ של האחד והיחיד מתן פרץ, אז בדוק שיהיה קוריאה. בואי נראה, עושים קצת כפיים להתחלה של הערב הזה. יש לי מילה איתו. בקיצור, לא רציתי לספר אותה עוד, זה עצבן אותי.
טוב, אז סליחה שעצרתי את הבלוג, רק רציתי להגיד לכם שדבר ראשון, תודה רבה למיכל, היה לי ממש כיף. תודה רבה על ההפתעה, את מושלמת. ודבר שני, רציתי להגיד לכם שתעשו לייק לסרטון, תרשמו עליה לערוץ, ואם הגעתם עד לכאן, תרשמו ליאן מזל טוב. אני אגיב לכם על כמה מהתגובות שלכם. אוהבת ותודה רבה מיכל. ביי יוש. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'ma be fine, need time, and I'll soon be with it. I'm a fit of blood, from the heat that's got real, got fit.